אותה ציירת, היא נפטרה לפני חצי שנה ועושים לה תערוכה. לכבודה? כן. בגלריית מרים אוסמן. שמעתי משהו, כן. ביום חמישי. יש פתיחה, אבל זה פתוח שם. וואלה, זה מצלם, מה מצלם? אני מקווה, תכף אני אעצור ונראה מה זה צילם. וידאו, חשבתי זה פילם. עשיתי וידאו. לעשות עוד קמטים? לעשות עוד קמטים? או שמספיק לדעתי? לדעתי כדאי לעשות עוד קמטים. אבל איפה? מלמטה, שלומית, החלקת הכל? אוקיי, אז תעזבי, תתחיל לך את החמר. תתחיל לך את החמר, תתחילי לעשות עבודה חדשה. כן, אז אני אעשה משטח, נכון? שרה, תראי, סליחה. יפה. כן? אז בשביל לעשות את הקערה הזאת אני עושה משטח קודם? את הקערה, כן, משטח, ואת לוקחת את הקערה. טוב, קודם אני אני אראה לך. איפה ג'ורג'יה? מה שנשאר זה רק להחליט איפה לעשות קמטים. וזה מייבשים ככה באוויר עכשיו, נכון, שרה? באוויר או... כן, כן, לא צריך לעטוף את זה. זהו, גמרנו. איפה אני עושה עוד